ערב טוב לכולם. אני חושבת שזכיתי באמת בהרצאה שהנושא שלה, כולם מתרגשים ממנו, ההתקדמות והמהפכה הגדולה בתחום הטיפול במיילומה, ואני זכיתי גם לספר לכם את הפרטים, אז אני באמת מתרגשת מהזכות הזאת, ואנחנו נדבר בהתחלה על ארון התרופות שלנו במיילומה, נכיר קצת את החברים שזמינים לנו היום. בהמשך נדבר על איך מרכיבים את הפאזל, איך בוחרים מתוך ארון התרופות הזה את התרופות הספציפיות שמתאימות לכל חולה וחולה, ומתאימים אותם גם במהלך המחלה בשביל לקבל את התוצאה המיטבית. ולבסוף נדבר על התרופות באופק, ולמעשה האופק הזה היום הולך ומתקרב אלינו, ואנחנו יודעים שיש תרופות שהן ממש מעבר לפינה ויגיעו אלינו בטווח של השנה הקרובה ואפילו החודשים הקרובים. נתחיל בארון התרופות שלנו במיילומה, ואנחנו שמענו כבר מפרופסור מיטלמן שאנחנו בעצם מבחינים בין תרופות שהן ישירות כנגד המיילומה, ובהן אני אתמקד, לבין תרופות אחרות שאנחנו קוראים להן טיפול תומך בסיבוכים של המחלה. התרופות כנגד מיילומה, קודם כל במדף העליון אני הצבתי פה את הכימותרפיה ואת הסטרואידים, שזה תרופות שקיימות איתנו כבר הרבה מאוד שנים, אבל עדיין יש להם מקום מאוד מאוד חשוב בשילוב במתווה הטיפולי של החולים, כיוון שאנחנו יודעים שהתרופות האלה ביחד עם התרופות החדשות יכולות להעצים את התגובה, ולכן הן משמשות אותנו בהחלט גם היום. אבל החיסרון של התרופות האלה הוא שיחסית, באופן יחסי, התרופות האלה הן לא כל כך ספציפיות. הן פוגעות אמנם במיילומה, אבל לדאבוננו יש להן גם פגיעה בתאים הנורמליים של הגוף שלנו. ולכן זה מגביל את התא שימוש בהם וגורם לתופעות לוואי. וההתרגשות הגדולה במיילומה היא מקבוצת התרופות שאנחנו קוראים להן באנגלית Novel Agents, זאת תרופות מהדור החדש, והן כבר איתנו כעשר שנים, עדיין אנחנו קוראים להן תרופות מהדור החדש, ובהם טלידומיד, רבלימיד וולקייד, ועליהם אנחנו נדבר קצת יותר בפרוטרוט. ועל הטיפול התומך שמעת מפרופסור מיטלמן, טיפול שהוא בהחלט חשוב לחיזוק העצם, לספירות הדם, כמובן טיפול בכאבים, מניעה של זיהומים או סיבוכים של קרישת הדם, אבל אנחנו לא נתמקד בזה בהרצאה. נדבר אם כן על התרופות מהדור החדש, וכמו ששמעתם מדוקטור טרסטמן, הוולקייד היא תרופה שמסתמכת על מחקר שנעשה גם בארץ, בטכניון, וזיקה פרס נובל לכימיה לחוקרים שלו, והם בעצם גילו איזושהי מערכת מאוד מתוחכמת בתוך התא, שהמטרה שלה היא לפרק את החלבונים. התא שלנו בעצם בית חרושת מאוד משוכלל, שכל הזמן יש בו בנייה ופירוק של כל מיני חומרים, והחלבונים הם חומרים מאוד מאוד חשובים בקטגוריה הזאת. והכל צריך לעבוד בדיוק בזמן שהתוכנית של התא קובעת, ולכן גם פירוק של חלבונים זה לא תהליך אקראי, זה תהליך מאוד מאוד מבוקר. ומה שהמערכת הזאת של היוביקוויטין עושה, ברגע שיש חלבון שהגיע זמנו להתפרק, היא מסמנת אותו עם מין תגית כזאת, מועמד לפירוק, ואז בא אותו פרוטאוזם, אותו מגרסה של חלבונים, לוקח את החלבון הזה ומפרק אותו. ולמה זה כל כך חשוב במיילומה? כי כפי ששמעתם, תאי המיילומה ממש מאוד תלויים בצורה קריטית בתפקוד התקין הזה של מערכת היוביקוויטין והפרוטאוזום. אם אנחנו משבשים את המערכת הזאת, בעצם אנחנו פוגעים בצורה אנושה בתא המיילומה. ואני רוצה להראות לכם סרטון קצר שמתאר את הפעילות הזאת של הפרוטאוזום ואת הוולקד. אנחנו נעשה עכשיו קלוס-אפ לתוך גוף האדם, דרך הרקמות, דרך התאים, ומיד נגיע לסחוט ביחד עם העברונים בתוך התא, בתוך הצידופלזמה, ואתם רואים פה את הפרוטאוזום, הירקרק הזה, והתא מסמן את החלבון ביוביקוויטין, הוא נועד לפירוק, והנה אתם רואים, הוא נכנס לתוך הפרוטאוזום, והפרוטאוזום גורס אותו לחתיכות קטנות. ולמה זה כל כך חשוב במיילומה? זה חשוב במיילומה בגלל חשבון מאוד מיוחד שדוקטור טרסמן הזכירה, חלבון בשם NF-KB, אתם רואים אותו פה באדום, הוא לא מסתובב לעצמו סתם ככה בתוך התא, הוא בעצם מוגן על ידי מכסה קטן, מכסה שקוראים לו IKB, ששומר את החלבון הזה שלא יהיה פעיל עד לרגע הנכון. אתם יכולים לחשוב על המכשירים החשמליים האלה שיש להם סוללות ויש מין פלסטיק קטן שצריך למשוך אותו בשביל שהמכשיר יעבוד. אותו דבר כאן, IKB צריך למשוך אותו בשביל שה-NF-KB יוכל ללכת ולעשות את הפעילות שלו לטובת תא המיילומה, שכפי שאמרנו, תלוי בו בצורה קריטית. ואיך אתם חושבים שאתה מסלק את אותו IKB?
כבר שמענו על זה קודם, פשוט מאוד עם המגרסה הזאת שקוראים לה פרוטוזום, היא יודעת לתלוש את אותו I קפה B ולפרק אותו, בצורה כזאת לשחרר את ה-NF קפה B, לעשות את הפעילויות שלו שחשובות לתא המיילום, אנחנו נראה את זה תכף בסרט. אתם רואים את ה-NF קפה B עם המכסה שלו, ותכף יופיע הפרוטוזום שלנו. אנחנו מסמנים את ה-I קפה B לפירוק עם היוביקוויטין, מגיע הפרוטוזום ואופס, גורס את ה-I קפה B לחתיכות קטנות, וה-NF קפה B נודד לתוך הגרעין של התא, ושם גורם להשפעה של כל מיני חומרים שמגינים על התא מפני הרס וגורמים להתרבות ולסגסוג שלו, וכמובן דברים שאנחנו מאוד לא רוצים. ומה עושה הוולקייד? הוולקייד פשוט חוסם את השער של הכניסה של הפרוטוזום, ועכשיו התא שרוצה לשפעל את ה-NF קפה B שלו בשביל שהוא ילך לעשות את כל הפעולות המזיקות, פשוט לא יכול לעשות את זה. הפרוטוזום חסום, הוולקייד תקוע שם, ובעצם תא המיילומה נפגע בצורה אנושה. ואיך בעצם תא המיילומה שלנו נפגע? היום אנחנו מהמחקר הבסיסי מכירים הרבה מאוד מהמנגנונים. קודם כל, תא המיילומה שנתקל בוולקייד הזה בעצם משפעל איזושהי מערכת של חרקירי, מערכת של השמדה עצמית. התא הזה פשוט גורם לעצמו להפסיק לתפקד, והוא עובר תהליך שאנחנו קוראים לו אפופטוזית, תאריך של מוות של התא, מוות מתוכנן של התא, של תא המיילומה, שזה כמובן מה שאנחנו רוצים בטיפול. גם התאים שלא מתים, הוולקייד גורם להם להפסיק להתחלק ולהתרבות, ובצורה כזאת הוא יכול לפעמים לבלום את ההתקדמות של המחלה, גם אם הוא לא מעלים אותה לגמרי. הוא פועל גם על תאי סביבה, אותם תאי סטרומה שביחד עם המיילומה פועלים לסגסוג של המיילומה במח העצם, שהיום אנחנו יודעים שהם חלק חשוב מהתהליך, אז הוולקייד מפריע גם לכל התקשורת הזאת בין תא הפלזמה של המיילומה לבין התאים של הסביבה. הוא מעכב גם את אותם תאים זוללי עצם, האוסטאוקלסטים, שזה תאים שהולכים ומפרקים את העצמות וגורמים לכל הנגעים בעצם, אז הוולקייד יודע לעכב אותם, ולכן בחולים שהמחלה שלהם מסתמנת עם מחלת עצם, חשוב לנו מאוד להתחיל כמה שיותר מהר טיפול בוולקייד, והוא מעכב גם יצירה של כלי דם חדשים, אותם נימים בתוך מח העצם שחשובים למיילומה בשביל להזין אותה ולגרום לגדול. אז בעצם אתם רואים שזה לא פעולה אחת, זה הרבה מאוד פעולות שהתרופה הזאת עושה בכדי לדכא את המיילומה. איך אנחנו נותנים וולקייד? אנחנו נותנים אותה בדרך כלל בזריקה לווריד, אבל היום אנחנו יודעים בשנה האחרונה לפחות שמתן של וולקייד בזריקה תת-עורית יעיל לא פחות כנראה מהמתן התוך ורידי, אבל עושה הרבה פחות תופעות לוואי, ולכן יש נטייה לעבור לטיפול התת-ורידי. בארצות הברית זה כבר הדרך השגרתית, וכאן נוטים לזה יותר ויותר, ואנחנו מקווים שישלימו את האישור של המתן הזה במשרד הבריאות בחודשים הקרובים. אנחנו נותנים את הזריקות האלה, כפי שרבכם יודע, פעם או פעמיים בשבוע, במחזורים של 4 זריקות, ובדרך כלל אנחנו משלבים את הוולקייד עם טיפול אחר, והסיבה שאנחנו משלבים את זה, זה בגלל שיש פה איזשהו אפקט של שיתוף, מה שנקרא שהשלם יותר טוב מהסך של החלקים שלו, וברגע שאנחנו נותנים את התרופה ביחד עם סטרואים למשל, אנחנו מעצימים את התפקוד שלה, ולכן זה הדרך השגרתית לתת את התרופה. נעבור לדבר על הטלידומיד, שזו תרופה מקבוצה אחרת, והיא בעצם הוותיקה מבין התרופות של הדור החדש. התרופה הזאת למעשה ניתנת בכדור, והתגלתה בשנות ה-50, היא נוצרה על ידי איזושהי חברה בגרמניה, והתחילו לשווק אותה בתור תרופה לנשים שיש להן בחילות בוקר בזמן הריון והפרעות שינה, וכולם בוודאי שמעו על הטרגדיה הנוראית שנגרמה מהשימוש של בנשים הרות, כיוון שהתרופה הזאת משפיעה על מומים בעוברים, ונולדו ילדים עם מומים מאוד מאוד קשים, בלי ידיים, בלי אוזניים, וכמובן שהשימוש בתרופה הזאת אחרי מספר של שנים למעשה נעצר לגמרי. עניין חדש בתרופה, דווקא שוב ממקור ישראלי, רופא בהדסה מצא שהתרופה הזאת יעילה לטיפול בסוג משוים של סיבוך ממחלת הצרעת, ובהמשך נעשו מחקרים לגבי השימוש של טלידומיד וההשפעה שלה על כל התהליך של מה שנקרא אנגיוגנזה, או בנייה מחדש של כלי דם, שזה תהליך שהוא מאוד חשוב בכל מיני סוגים של מחלות ממאירות, כי גידול בשביל לגדול הוא צריך לעצמו גם אספקת דם חדשה, ולכן הוא צריך גם כלי דם חדשים.
ומה שראו, שתלידומיד יודע לדכא את אותה גדילה של כלי דם חדשים, ולכן בדקו את זה בכל מיני סיגודים של גידולים, ומצאו שבמיילומה יש אפקט מאוד מוצלח. התחילו מחקרים קליניים בחולים בשנות ה-90, ובשנת 2006 למעשה התרופה נרשמה ב-FDA, שזה הרשות של התרופות האמריקאית, כתרופה לטיפול במיילומה, ואנחנו משתמשים בה עד היום. התופעות הלוואי בתלידומיד כוללות פגיעה צבית, נוירופתיה, כאבים בידיים, ברגליים, תופעת לוואי מאוד מאוד לא סימפטית. היום אנחנו נותנים את התלידומיד במינונים יותר נמוכים, במידה מסוימת אפשר להפחית את זה, אבל זה בהחלט בעיה שהיא מטרידה. ישנה נטיית יתר לקרישי דם, ולכן חולים שמטופלים בתרופה הזאת מקבלים גם איזושהי מניעה של קרישי דם, אם זה אספירין, אם זה תרופות אחרות. ותופעות לא נעימות של עצירות וישנוניות, זאת בסך הכל תרופה שהיא אומנם יעילה, אבל בהחלט לפעמים לא כל כך קל לקחת אותה. ואחות הצעירה של תלידומיד, שנקראת רבלימיד או לנלידומיד, היא תרופה שבסך הכל מאוד מאוד פוטנטית, והפרופיל של הסבילות שלה, של התופעות לוואי שלה, הוא יותר סימפטי, אין את הנוירופתיה המעיקה הזאתי, ישנה אומנם איזושהי השפעה בחלק מהחולים על ירידה בספירות הדם, אבל זאת תופעת לוואי שאפשר לעקוב אחריה ובסך הכל להתאים את המינון, וברוב החולים אפשר להסתדר עם זה. נטייה מסוימת לקרישי דם כמו בתלידומיד שאנחנו נותנים טיפול מונע. איך פועלות התרופות האלה, התלידומיד והרבלימיד, שביחד קוראים להם קבוצות מקבוצת האימידים? אלה תרופות שבהתחלה באמת התעניינו בהן בגלל עיכוב של יצירת כלי דם חדשים במח העצם, ואכן התופעה הזאת קיימת וחשובה כנראה בתפקוד שלהן. אבל החלק הכי חשוב אולי בפעילות של התרופות האלה מהקבוצה של האימידים, היא דווקא ההשפעה על מערכת החיסון. וכפי ששמעתם בהרצאות הקודמות, אחד מהדברים שקורים במיילומה זה איזושהי החלשה של מערכת החיסון, כי המערכת החיסון שלנו היא המגן בשער, היא זאת שצריכה לוודא שתאים גידוליים יושמדו, כמו שגם חיידקים וזיהומים יושמדו, אבל מערכת החיסון שלנו אמורה לשמור עלינו מפני מחלות ממאירות. ובמיילומה המערכת הזאת בהחלט נחלשת, והרעיון בתרופות האלה שהוא יודע לשפעל בחזרה את מערכת החיסון, לתת לה איזושהי בוסט, שהיא שוב תתקוף את התאים האלה הרעים, התאים העוינים של המיילומה, והתרופות האלה יודעות לשפעל את הפעילות של תאים תוקפים, תאים שיודעים לחסל תאי מיילומה, ואם יש תאים שהם מרגיעים ומאיטים את הפעילות של מערכת החיסון, אז התרופות האלה יודעות להחליש אותם, כך שהאפקט הכולל הוא של הגברת הפעילות החיסונית עצמית כנגד המיילומה. כמובן שהתרופות מהמשפחה הזאת גם פוגעות באופן ישיר בתאי המיילומה, כמו שדיברנו קודם, תהליך של אפופטוזיס, ומפריעות לשיתוף הפעולה שכל כך חשוב לסגסוג של המיילומה בין התאים לבין הסביבה. אז הכרנו את השחקנים שלנו, את הסטרואידים, את הכימותרפיה ואת התרופות מהדור החדש. ועכשיו אנחנו צריכים לחשוב על ההרכבה של הפאזל הזה, איך אנחנו בונים מזה מתווה טיפולי, ואיך אנחנו מתאימים את זה לכל חולה וחולה. שהרי שמעתם, ואתם בוודאי גם מכירים, שהחולים כולם שונים אחד מהשני, גם מבחינת המחלה שלהם וגם מבחינת השק שמביאים אותם עד למחלה. המטרה שלנו בטיפול היא כמובן להאריך את החיים ולשמור על איכות חיים טובה, על ידי זה שאנחנו נשתלט ונפחית כמה שיותר את תאי המחלה עד למינימום, עד שאפילו אי אפשר לראות אותם בכלל, מה שנקרא מצב של רמיסיה או מצב של הפוגה. ואם נבחן את השלבים השונים של הטיפול, אנחנו רואים פה בקו האדום את הרמה של הפעילות של המחלה, ואנחנו רואים שבשלב הראשון שהחולה רק מתאבחן, אנחנו מתחילים בטיפול שנקרא טיפול אינדוקציה, בדרך כלל כולל שילוב של מספר תרופות ביחד, ואנחנו רוצים בשלב הזה להפחית כמה שיותר את המחלה, לתת לה על הראש חזק בכדי שהיא תוריד את הפעילות שלה ואת הביטויים הקליניים שלה, ובחולים מסוימים, כפי שתשמעו מפרופסור נפרסטק, אנחנו גם מוסיפים לזה השתלה של תאי אב עצמי, ולאחר ההשתלה הזאת לעתים טיפול נוסף שאנחנו קוראים לו קונסולידציה או טיפול מחזק. אתם רואים שהקו הזה שהיה פה גבוה, פעילות גבוהה של המחלה, ירד נמוך נמוך נמוך, ועכשיו הגענו למצב שאנחנו אוהבים, מצב של הפוגה או של רמיסיה.
ותשמעו עוד מעט מדוקטור קאץ איך אנחנו מודדים באיזה בדיקות דם את הפעילות של המחלה ויודעים להעריך באיזה מצב היא נמצאת. עכשיו כשהחולה נמצא ברמיסיה, אנחנו צריכים להחליט מה עושים. האם אנחנו פשוט עוקבים אחריו בזהירות ורואים שהכל בסדר, או שמה גם בשלב הזה יש מקום להוסיף טיפול נוסף, טיפול שנקרא טיפול מיינטננס או טיפול משמר, בשביל להאריך כמה שיותר את התקופה, את התקופה שבה אנחנו נמצאים ברמיסיה, וזה נושא בדיונים חמים, אנחנו נדבר על זה בהמשך. ולדאבוננו, במקרים רבים, המחלה בסופו של דבר כן מרימה את הראש של השנית, ואז אנחנו צריכים לתת טיפול נוסף, שאנחנו קוראים לו טיפול בקו שני. אז פה היה לנו טיפול בקו ראשון, וכאן אנחנו מדברים על קווים נוספים, והיום יש גם קו שלישי ורביעי, חמישי במיאלומה. וככל שיש לנו יותר תרופות בארסנל שלנו, כמובן שאנחנו יכולים להמשיך את הטיפולים האלה לתקופות ארוכות מאוד. ופה יש איזשהו אינפורמציה שאולי חלקכם שמעתם עליה, שלושה מאמרים חשובים מאוד בתחום של המיאלומה שהתפרסמו, אתם רואים, במאי 2012, ואני הולכת להראות לכם כמה דוגמאות, כולם מהשלושה חודשים האחרונים, כדי שתראו כמה חידושים יש בתקופה כל כך קצרה במיאלומה, וזה הקצב, הקצב הזה נמשך ככה כל הזמן. כל הזמן יש לנו חידושים. מה שהמחקרים האלה בעיתון הזה, ה-New England Journal, מי ששמע עליו, זה עיתון מספר אחד ברפואה, עיתון הכי יוקרתי, מפרסמים שם רק את אותם מחקרים שמאוד מאוד חשובים, שיש להם השפעה מהותית על טיפול במחלה. מה שהשלושה מחקרים האלה יראו מארצות שונות בעולם, שהטיפול המשמר ברבלימיד, בלנלידומיד, בעצם הצליח להכפיל את משך הזמן שהחולים נשמרו בהפוגה. זאת אומרת, חולים קיבלו אינדוקציה, קיבלו השתלה וקונסולידציה בשניים מהמחקרים, במחקר אחד הם לקחו חולים מבוגרים שלא מקבלים השתלה, ואחר כך נתנו להם טיפול משמר בקבוצה בחלק מהחולים, ובחלק מהחולים הם לא קיבלו בעצם טיפול, הם קיבלו פלצבו. זאת אומרת, החולים והחוקרים לא ידעו מה הם מקבלים, ככה עושים בעצם מחקר קליני, וכשניתחו את התוצאות אחרי זמן, ראו שהחולים שקיבלו טיפול משמר בעצם הכפילו את משך הזמן שהם נמצאו בו בהפוגה. אז איך אנחנו מחליטים איזה תרופות לבחור ואיך להתאים אותם לחולה? יש את השיקולים שקשורים לחולה, אם זה הגיל של החולה, אבל היום אנחנו פחות מתייחסים לגיל ויותר למצב הרפואי של החולה, למחלות הרקע שלו, איזה תרופות, איזה טיפולים הוא יכול לסבול ואיזה אולי יזיקו לו יותר מאשר יועילו לו. וכמובן אנחנו לוקחים בחשבון גם את העדפות של החולה, במיוחד במצבים שבהם אין תשובת בית ספר, וזה קורה לפעמים במיאלומה, שאין נכון או לבן, שחור או לבן. יש שתי אפשרויות, לכל אחד מהם יש יתרונות וחסרונות, וקשה לנו להצביע בדיוק על התשובה הנכונה, ובמקרים כאלה במיוחד, אנחנו רוצים לשמוע איך החולה מרגיש, מה העדפות שלו, מה מתאים לתוכניות שלו, לטמפרמנט שלו, ובהחלט לוקחים גם את זה בחשבון. אנחנו גם צריכים כמובן להתחשב במחלה ובמצב של המחלה. אם זה ההסתמנות הקלינית של המחלה, אנחנו לא נתייחס אותו דבר לחולה שההתייצגות שלו בתחילת המחלה היא עם שברים קשים בעצמות בחוליות או עם פגיעה כלייתית, שם יש לנו אמרג'נסי, אנחנו חייבים מיד לראות בכל התותחים בשביל לחבות את המחלה הזאת כדי למנוע נזקים נוספים ולפתור את הבעיות שכבר נוצרו. לעומת חולה שאנחנו הבחנו את המיאלומה שלו כתוצאה מאיזושהי אנמיה וחולשה, אבל אין לנו איזושהי אקדח על הרקה שאנחנו חייבים לפעול מהר בכל התותחים, זה בהחלט חשוב, אבל היום מה שמסתמן בטיפול המודרני במיאלומה, זה דווקא אותם מאפיינים מולקולריים, מה שדוקטור טרסמן הראתה לנו קודם, אותם שינויים גנטיים, והיום אנחנו יודעים להגיד איזה שינויים גנטיים הם שינויים טובים, ואיזה שינויים גנטיים הם שינויים מסוכנים, זאת אומרת שינויים שבעצם מנבאים לנו שהמהלך של המחלה צפוי להיות יותר אגרסיבי, פחות תגובה טובה לטיפולים, ובאותם חולים אנחנו משתדלים מלכתחילה להתאים תוכנית טיפול יותר אינטנסיבית בשביל לנסות לנטרל, והיום אנחנו יודעים שבמידה חלקית אפשר בהחלט לנטרל את אותם סמנים גנטיים בעייתיים. עוד נקודה שהיום נכנסת יותר ויותר לשיקול ולמחקרים, היא בעצם ההמשך של הטיפול לפי התגובה לטיפול. זה לא שאנחנו מלכתחילה הסתכלנו על החולה ועל המחלה שלו, התבנו לו תוכנית לחמש שנים, ואנחנו רצים עם התוכנית הזאת והיא אימא. אנחנו בכל נקודת זמן צריכים לעשות הערכה מחודשת של התגובה של המחלה לטיפול, והרבה פעמים התגובה הזאת יכולה לכוון אותנו על בחירה של המשך הטיפול.
והתגובה הזאת לטיפול, אתם תשמעו, יש בדיקות קונבנציונליות של רמת הפרפרוטאים בדם, של רמת ה-free light chain, סימנים קליניים נוספים, אבל היום בעולם יש גם מחקרים שמסתכלים על רמות מולקולריות של המחלה, רמות הרבה יותר מדויקות, אפילו יכולות לגלות תא אחד של מיאלומה מתוך 100,000 תאים. שזה במיקרוסקופ אנחנו פשוט לא רואים את זה, כמה אנחנו רואים, 100 תאים, 200 תאים, 1 ל-100,000 אנחנו לא רואים. ואז זה מאפשר לנו עוד יותר להבחין בין חולים שבהם הצלחנו למשל אחרי ההשתלה ואחרי הטיפול של הקונסולידציה להגיע לדיכוי מאוד מאוד יסודי של המחלה, לבין אלה שיש להם תגובה טובה שאולי היא יותר שטחית, אולי יותר על פני השטח. והיום יש מחקרים שמנסים לבדוק האם גישה טיפולית שונה בחולים האלה מהקבוצות השונות יכולה להיטיב עם החולים ולמנוע מאיתנו לתת טיפולים ממושכים לחולים שאולי כבר לא צריכים אותם, שאולי כבר הגיבו מצוין. אז הטיפול המותאם אישית, אנחנו מתחילים כמו שאמרתי באינדוקציה, והיום מקובל לתת ברוב המקרים 2 או 3 תרופות, בדרך כלל משלבים תרופה אחת מהדור החדש, יחד עם סטרואיד או יחד עם תרופה כימית, שוב תלוי באינטנסיביות שאנחנו רוצים להשיג אותה בתחילת הטיפול. אנחנו בהמשך צריכים לשקול את נושא השתלת תאי האב, ואפשר לעשות השתלה גם יותר מפעם אחת כפי שאתם תכף תשמעו, וצריך להחליט מי ייהנה מההשתלה הזאת, מתי כדאי לעשות אותה. אנחנו צריכים להחליט על אותו טיפול מחזק אחרי השתלה, וכמו שאמרתי, יש הרבה מאוד ויכוחים לגבי הטיפול המשמר. אמנם אנחנו מעריכים את משך ההפוגה של המחלה, אבל מצד השני, יש מקטרגים שאומרים, אנחנו בעצם לקחנו את המטופל וחשפנו אותו לטיפול לאורך זמן רב מאוד, אולי עם תופעות לוואי, אולי גם עם סיכונים מסוימים, ובמקום זה אולי היינו צריכים לשבת בשקט, ואם יש סימן ראשון של מחלה, אז לתת את הטיפול. ויש הרבה מאוד ויכוחים בקהילה הרפואית בעניין הזה. ישנם כאלה שאומרים, אם אנחנו נחכה שהמחלה תפרוץ, יכול להיות שהיא תפרוץ בצורה לא סימפטית, עם סיבוכים שיהיה לנו יותר קשה להתמודד איתם. וגם כמובן צריך לזכור שיש לנו בהמשך את התרופות החדשות שיכנסו עוד מעט לתמונה. אז גם אם אנחנו במרכאות נבזבז את התרופות שיש לנו עכשיו בשביל לשמור על הפוגה ממושכת, הרי יכול להיות שעוד שנה, שנתיים יהיו לנו כבר את התרופות החדשות ונוכל להשתמש בהם אז. אז הנושא הזה הוא נושא שהוא בדיונים חמים מאוד בקהילה ההמטולוגית. אנחנו רוצים להתאים את הטיפול לפי העומק של התגובה, על זה כבר הזכרתי בבדיקות המשוכללות. צריך לחשוב על סדר התרופות, בדרך כלל ברוב החולים לא משנה אם מתחילים למשל עם ולקד ואחר כך עוברים לרבלימיד או להפך, אבל בחולים מסוימים, למשל חולים שיש להם בעיה בעצמות או בכליות, כנראה שעדיף קודם כל לתת ולקד. אנחנו לפעמים שואלים את עצמנו בחולה שקיבל טיפול, היה כמה שנים בהפוגה ואז יש הישנות של המחלה, האם אנחנו יכולים להשתמש באותה תרופה שוב, תרופה שעבדה בעבר? מסתבר שאם עבר מספיק זמן, הרבה פעמים התרופה כן יכולה להצליח לעבוד שוב, ואפשר לנצל אותה לסיבוב נוסף. אם ההישנות הייתה מוקדמת, אז בדרך כלל זה פחות מצליח. כמובן שישנם טיפולים ניסיוניים, וגם אתם יכולים לפעמים להיות מועמדים לטיפולים שכאלה, שמאפשר בעצם להתנסות בתרופות שעדיין לא נרשמו ואושרו, אבל בהרבה מאוד מקרים יש עליהם כבר נתונים די מבטיחים להצלחה שלהם. וכמובן תמיד נשאלת השאלה של השתלה מתורם זר והמקום שלה במיאלומה, ואני אשאיר את הדיון לפרופסור נפרסק לנקודה הזו. ונעבור לדבר על התרופות שבאופק, ובעצם אופק אולי זאת מילה קצת רחוקה, כי חלק מהתרופות האלה אנחנו ממש יכולים להרגיש אותן בקצות האצבעות כבר, וכפי ששמעת מפרופסור מיטלמן, ביום שישי הייתה לנו בשורה נהדרת על אישור של תרופת הקרפילזומי בארצות הברית על ידי רשות התרופות האמריקאית, מה שאומר שבארצות הברית אפשר ללכת ולקנות קרפילזומי, ואני מקווה שבקרוב התרופה תגיע גם לארץ. את השקף הזה הבאתי לא בכדי שתקראו את כל האותיות הקטנות האלה, אלא רק שתתרשמו מהאושר של התרופות שקיימות היום בפיתוח במיאלומה, ויש פה תרופות שנמצאות בשלבים שונים של טיפול, בפאזה מוקדמת יותר או בפאזה מאוחרת, מה שאומר שהן ממש לקראת רישום וזמינות לתת אותם לחולים שלא במסגרת של מחקר קליני. הרבה מאוד תרופות, חלקם נבדקות לבד, מה שנקרא מונותרפיה, חלקם בשילוב עם תרופות אחרות. ואני רוצה להזכיר רק כמה תרופות שממש נראות על סף הבית, והתרופות שנמצאות היום בפאזה שלישית
הן קרובות משפחה של התרופות שאנחנו מכירים מהדור החדש, הקרפילזומיב, שזאת התרופה שאושרה ביום שישי, שהיא קרובת משפחה של הוולקייד, אבל היא כנראה עם הרבה פחות תופעות לוואי, ויש לה גם יתרונות מבחינת יעילות. והפומלידומיד, שאנחנו מקווים שגם היא תאושר מקרוב, שהיא קרובת משפחה של הרדלימיד. ומה שחשוב, מעבר לזה שיש יעילות מוגברת של התרופות האלה, זה גם שחולים שכבר לא מגיבים יותר לוולקייד וכבר לא מגיבים יותר לרבלימיד, המחקרים מראים שהתרופות האלה, החדשות, כן יכולות להשיג תגובה אצל אותם חולים, אפילו שזה מאותה משפחה. ופה אתם רואים את האישור של קרפילזומיב, שנצטרך להתרגל לשם שלה, קייפרוליס, ה-FDA, רשות האמריקאית לתרופות, אישרה אותה ביום שישי, ומה שחשוב להבין מבחינת האישור הזה, שבעצם המחקרים בקרפילזומיב עדיין לא נגמרו. אתם יודעים שיש שלוש פאזות של מחקר עד שאפשר לרשום תרופה חדשה. פאזה ראשונה, שזה פעם ראשונה שנותנים אותה לחולים או למטופלים. פאזה שנייה בשביל ממש להראות שהיא עובדת. ופאזה שלישית, זה המחקרים הגדולים של הבטיחות לרישום. עכשיו, מה שקורה במיילומה, בגלל שיש לנו תרופות שהן כל כך מבטיחות, ושחולים שיכולים ליהנות מהם למעשה, אין להם אפשרויות אחרות, ישנו מסלול שנקרא מסלול מואץ, או Accelerated Approval של ה-FDA, שבדיוק נועד למקרים כאלה שיש תרופה שממש יש לה חשיבות גדולה, ואין זמן לחכות למחקר של הפאזה 3, ואז הם נותנים הנחה ומאפשרים לרשום אותה קודם, וזה מה שקרה עם קרפילזומי, בתנאי שהחברת תרופות מתחייבת למחקרי פאזה 3 להשלים אותם עד הסוף. אני רוצה לדבר על משפחה נוספת של תרופות שאני חושבת שהמקום שלהן במיילומה יהיה חשוב בשנים הבאות, וזה תרופות שהן בעצם תרופות ביולוגיות אמיתיות או תרופות שמבוססות על נוגדנים חד שבטיים, שזה בעצם סוג של נוגדנים מלאכותיים שמייצרים אותם במעבדה, והם יודעים בדומה לנוגדנים שהגוף שלנו מפריש כנגד סרטן וכנגד חיידקים, גם הנוגדנים האלה המלאכותיים יודעים להילחם בכל מיני פולשים, ובין היתר אפשר להנדס ולתכנן אותם בכדי שהם יזהו את אותם סמנים שנמצאים על פני התא הזה של המיילומה. אתם רואים אותו פה, זה הנוגדן החד שבטי שתוקף את התא הזה, ובעצם שוב, כמו שאמרתי קודם, משפעל את מערכת החיסון וגורם לה לפעול שוב כנגד הפולשים האלה, מה שהיא לא עושה בעצמה. ואנחנו יודעים שהתחום הזה של נוגדנים חד שבטיים עשה מהפכה בהרבה תחומים ברפואה, כולל במחלות סרטן, למשל במחלת הלימפומה, מי ששמע על המבטרה, על הריטוקסימאב, שעשתה מהפכה מאוד גדולה בטיפול, וכולם מחפשים את המבטרה של המיילומה, ויש היום כמה מועמדים מאוד מבטיחים שיכולים להשיג תגובות יפות. המחלה הזאת, ואני חושבת שהתרופה הכי מבטיחה בקטגוריה הזאת, זו תרופה בשם אלוטוזומאב, שזה איזשהו נוגדן, נוגדן מלאכותי שמקבלים אותו בזריקה, והוא נוגדן כנגד איזשהו סמן על פני תא מיילומה, סמן שנקרא CS1, וה-CS1 הזה מסתבר מאוד מאוד חשוב בקשר בין תאי המיילומה לבין אותה סביבה שתומכת שעוזרת לו לגדול, ובעצם משבשת אותו קשר תומך. ואנחנו ראינו שוב חדשות מהחודשים האחרונים, זה מאמרים שהתפרסמו בעיתון מאוד מאוד חשוב, Journal of Clinical Oncology, אחד החשובים בתחום שלנו, התפרסמו ביוני שני מחקרים ראשוניים על התרופה הזאת אלוטוזומאב, גם בשילוב עם רבלימיד, גם בשילוב עם ולקייד, והשיגו שם תגובות של בין 50% ל-80%, וזה בחולים שהיו כבר עמידים לקווי טיפול קודמים, כך שזה באמת תוצאות סופר מעודדות, ועכשיו המחקרים בפאזה 3 נמשכים בתרופה הזו. אני אסכם פעם ואני אגיד שאני חושבת שראינו מהפכה מאוד מאוד מרשימה ומרגשת, שמעטים התחומים ברפואה, אני חושבת, שחוו כזאת התקדמות בעשר שנים, כמו במיילומה. אנחנו דיברנו על החשיבות של ההתאמה האישית של מתוך מכלול התרופות האפשריות לכל חולה וחולה, והכי חשוב, אני חושבת, אולי המהפכה נמשכת ובקצב מאוד מאוד מהיר. אתם רק רואים, הבאתי לכם טעימות מהחודשים האחרונים על הדברים החדשים שאנחנו השגנו, ואני מקווה שזה נותן תקווה גדולה לכולנו, לעתיד טוב.